שמי אביבה בן חורין, בת 80. הרופאים הבחנו אצלי ספיינל סטרוזיס. סבלתי כמה חודשים מכאבים קשים מאוד, מוגבלות גדולה, ולא ניתוח כמו שהרופאים המליצו. התקלתי באוסטופתיה והחלטתי לנסות, ואני הייתי ממש עמומה מהשיפור שזה עשה לי. בארבע טיפולים יכולתי לצאת לטיול בחוץ לארץ, הלכתי כל יום 4 שעות, 5 שעות, אני ממש הייתי בשוק מהשיפור המדהים, ואני חושבת שזו דרך מצוינת לטיפול בכל הבעיות שכולם, הרבה מאוד אנשים סובלים מהם, ולא אולי לרוץ לניתוחים ולדברים דרמטיים שלא תמיד מצליחים.